יכול להגיע לי בצורה מסודרת. כאילו, שאם היו אומרים, חיים עכשיו היה אלוהים, אומר, אתה יודע, אין חוקים, אז אתה אומר, טוב, אין חוקים, אז זה משנה. זה היה פוגע בך בכל מקרה, נכון? ואם לא היה חוקים, זה גם היה פוגע בך, נכון? אז זאת אומרת שזה מפריע לך, לא בגלל שהיא לא עומדת בכללים, אלא בגלל שלך זה מפריע באופן אישי משהו אחר. אני צודק או לא צודק? מה הבנת? תעצור, מה הבנת? שזה מפריע לי באופן אישי, לא... לא בגלל שתהיו משהו חברתי, כי שלא מתנהגים ככה באופן חברתי. בדיוק, כי אתה כבר כמה פעמים ניסית להגיד, אבל לא מתנהגים ככה, מה, כללי התנהגות, כאילו, כאילו שזה מה שמפריע לך, לא מפריע לך זה, מפריע לך משהו אחר עמוק יותר. ספציפי אישי, ציטי. משהו... בפני. לא, כן, לא, כן, יפה, מה מפריע לך? לא, כי זה הדבר שיוצר לך את המועקה. אתה מבין מה אנחנו עושים? אני משתדל לה. אנחנו מנסים למצוא את הנקודה שאתה אומר, הנה, זה. זה, אתה רואה את זה? הנה, אתה רואה את זה? צ'ו, הנה, תדעו. אם עכשיו סתם הייתי יושב ואומר, תשמע, מה מפריח, הייתי אומר לכם גם לא יודע. אומר לך אמיתי. אבל בוא נגיע לשם. לא יודע, אתה באמת לא יודע. באמת? לא, אבל המקרה הזה לדוגמה, בוא ניקח דבר שאתה כן הזה. בוא ניקח דבר אחד ונחקום אותו עד הזה. בוא אני אגיד לך מה זה עשה, פגע לי באגו. עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב טוב. הוא אומר, מתאים על המילה הזו אגו בספרים, לא? לא, אנחנו לא יודעים גם איך להגיע למה שאתה אומר. הנה, אבל לא פרסבים. לא, בסדר, עכשיו אני אגיד, סתם דוגמה, לקחת את המקרה שלו, אבל לא כאילו מה שמתאים לי פה. אני אסתבך עם עצמי, אני אצלי שם השאלות. אז מה שאתה תעשה? אתה תגיע למפגש. בסדר. אבל עושים תרגלות, אבל עושים תרגלות. כי הוא עכשיו הגיע למקומות שהוא בחיים לא מגיע לשם. אני לא יודע, פסיכיאטר גם מגיע איתו לשם. הוא לא הגיע, כי עובדה שאתה עושים תרגולות. אני אכן לא יודע מה הוא אומר. אני שומע. לא, אני מבין מה הוא אומר, אבל אני לא מתחיל. יש כאן קו חשיבה, תקשיב, תקשיב, יש קו חשיבה. אני אומר על אשתו שהיא בגדה באוכלת השנים, יש אנשים שרוצחים מצב כזה. אתה מבין, הוא לא מבין את זה. יש אנשים שמשחררים, לא מבין את זה. אני מבין הכל, תקשיב, אני מבין. צריך להראות? רגע, רגע, חברים. אני מבין. תקשיב. אני מבין, אני רוצה שגם אתה תבין. אני רוצה שתבין מה באמת מפריע לי. לא כלייפות. תקשיב, תרכז. מה היה כל כך קשה לך להגיד? היא פגעה לי באגו, נכון? זאת אומרת שזה מה שבאמת מציג לך. זאת אומרת שכל השאר מסביב היה לחפות על הפחד האמיתי. זאת אומרת, הפגיעה האמיתית, הביוס האמיתי, זה מזה שהיא פגעה לי באגו. אך רגע, אני רוצה להגיד. אבל לא נעים לי להגיד שהיא פגעה לי באגו, מה זה מבאס אותי עוד יותר, אז מה אני אעשה? אני אגיד, לא, היא בכלל לא פגעה לי באגו, מה, אבל היא לא עומדת בכללים החברתיים, מה, היא לא יכולה להגיד לי קודם? כאילו שהיא מייתה זה, אז לא מפריע. תגיד, מה אמרתי? אל תייפה. אמרתי, אל תחרר, ואל תייפה. פגע לך באגו? כן, כואב לך אגו? תגיד, כואב לי אגו, אל תפחד מזה. תסתכל בעיניים, תגיד, כואב לי אגו. אל תנסה לסחק את זה. איך שזה? כפי מה שזה, איך שזה. כמה שיותר לשורש. אם אתה תברח מזה, הלכת לאיבוד. אם תתחיל להגיד, לא, אבל סיפורי, לא מעניין. תכלס, מה בסוף הדבר? עכשיו נתחיל מההתחלה. תמיד עושים זה, מההתחלה. נתחיל מההתחלה. שלום. שלום. כן. מה אתה רוצה להגיד? לא, אז תתחיל, תגיד את הבעיה הפנימית ביותר שאתה מכיר. יש לי תחושות מועקה שנובעות מזה ש... בסוף מזה ש... נתגלה. אני בטראומה רצינית. מזה שנתגלה אגו? זו... לא יודע, אתה חושב שזה נכון? מה שאתה חושב. אם זה לא נכון, בוא נתחיל מכיוון אחר. אני מבואס מההתנהגות של אנשים, זה מה שאמרנו. אחים מבאס אותי שהם משקרים. ולדוגמה, הקטע של שפגעו לי באגו. זאת אומרת, רוב השקרים שאתה אמרת, זה שקרים שפוגעים בך באגו בסוף. נכון, כן. זאת אומרת, שמבאס אותך שאנשים פוגעים לך באגו. זאת אומרת, לא מתאים לי שפוגעים לי באגו, וזה מה שמבאס אותי. וזה הצורך לתחושה של מועקה. זה כבר הסימפטומים, אתה מבין? עכשיו, סתכל על האמת, כפי מה שהיא. מפריע לי שפוגעים לי באגו. אל תנסה לשובב את זה. מפריע לי שאנשים לא מתנהגים בנימוס. כאילו, מה הסיפור? תגיד את האמת. מה הבנת? תסביר. הבנתי שאני לא אייפה את הדברים, שאני אגע בבעיה שאיפה שבאמת שמה פוגעים בי, זאת אומרת שזה באגו,
אז להסתכל על זה, לא להגיד להפעוד ולהגיד זה מופריע לי, כי אחד משקר ואחד כך, זה לא נכון, זה לא באמת. מה אכפת לך שאני משקרים? אכפת לך שהם פוגעים לך באגו. אבל זה נכון, לא מה שאומר. נכון, נכון, הבנת, הבנת, אתה שואל אותי. זה לא משנה מה הוא. לא, לא, זה נכון, זה נכון. זה מה שאתה אומר. אני אומר שאם אתה רואה מולכן אמר... לא, אני סתם עושה ככה שעוד איזה מישהו, כאילו... אני. תקשיב, אני אומר שאם אתה רואה מולכן אמר, אל תגיד שהוא אריה, כי הוא רק נמר. אבל גם אל תגיד שהוא חתול. הוא נמר. אל תנסה להגיד שזה יותר גרוע, ואל תנסה להגיד זה פחות גרוע. אל תגיד כל העולם גרוע, ואל תגיד... העולם בכלל לא גרוע, אל תשחק, אל תהיה עבדו פרצופי, תגיד העולם גרוע בזה שפרו לי באגו. אבל עצם זה שהוא מרשים, זה סוג שהוא מפנק את עצמו גם כן. הוא נתמך בזה, מה אכפת לי? על הדרך, כוס סתם כמו כולם, שזדהנו כל העולם. אני אומר ככה, כן, למה שלמה פגע לי? אז באתי להשאיר את כל העולם על הדרך, זה תקופה, זה זמן ירד. נכון, אבל אז זה לא עוזר לו, אבל אז זה נשאר איתו. אתה נשאר עם מועקה, חרדות. אבל אני יודע באמת שאני סתם עובר כוס סתם כולם. אבל השאלה אם אתה באמת יודע. לא, אבל הוא לפי איך שהוא מדבר, הוא גם יודע. עכשיו הוא יודע. עכשיו הוא, לפני זה הוא ידע. לא, אולי... ידע פחות. הוא ידע פחות. הוא מרשים את ה... אני ידעתי בגדול שאתה יודעת שאתה... רגע, אני לא יודע, רק צריך להוציא את זה החוצה. לא, אנשים זה יותר פגיע באגו. אבל אתה לא מעמיק את זה כמו שהייתי עכשיו פה עם אליעד. אז אתה מתחיל כל מיני זה ככה וזה ככה. רגע, יש לי כאלה משהו יותר מפה. זה כשאתה פוגע בעצמך. רגע, חברים, חברים. זה לא שאתה פוגע בעצמך. לא, אתה פוגע בעצמך. תקשיב, תרגיע אותו בבקשה. תרגיע אותו. גם אם זה פגיע באגו, התגובה שהוא מקבל זה לגיטימית. תקשיב, אני רואה שהוא... על נרבים. מי? מי? אתה מלך לנעשה הפסקה?